השעה היא 8, עד עכשיו עברו קרוב ל10 טנקים ומחכים עדיין מספר כפול מזה למעבר מיידי. בכל אופן, התנועה כאן מתנהלת באינטנסיביות ובמהירות. מה רוחב התעלה כאן? כאן רוחב התעלה הוא 150 מטר. 150 מטר. אתה עברת כבר צד השני? כן, בטח. עכשיו בנציאה? שעה, עם טנק. כן. ודאי. מה נשמע שם במצרים? טוב מאוד. כן. שקט מצרים. ברגע זה קיבלה פלוגת טנקים אשר חצתה לפני כרבע שעה את קו המים והגיעה אל הצד המערבי של התעלה. פלוגת הטנקים הזאת יחד עם כוח חרמש קיבלה פקודה לתקוף את מערכי הטילים נגד מטוסים של המצרים, והם עכשיו ביצירת מגע עם הבסיסים. נחכה ונמתין לתוצאות המהלומה הזאת. מטוסיהם הגיעו לשטח. חדפן, רואים את האשן? כן, ראיתי, חדפן, יופי. כן, רואים פטריית אשן גדולה בצד המערבי של התעלה מעבר לחורשה. עכשיו הרגשנו כאן רעידת אדמה, כמו שאומרים, נוסף לכל הצרות. 5-6 רעידות, האדמה קצת ברחה תחתנו. עכשיו סוף כל סוף היא יציבה והכל בסדר, רק הטנקים ממשיכים לראות, המטוסים להפציץ, הארטילריה להפגיז. וחם כאן, השמש לוהטת. לא נותנים פה לחיות בשקט. וואה, הנה שתי להבות ענק ש... הנה, ממשיכים להתקיף. מתחילים. קודם נכנסו לפני שתי דקות שני מטוסי סוחוי, ירדו עלינו. הנה הם באים עוד. הנה שני מטוסי מיראז', הנה נפל, לא, הוא לא נפל, הוא מסתובב, מיגים אלה. מטוסי המיראז' נכנסו, נכנסו בקרב אוויר, שני מטוסי מיג. הקרב פה נמשך, ההפצצה נמשכת. יכולנו לראות בקרב האוויר את הטילים של המיראז'ים שלנו פוגעים במיגים. ברגע זה הסתיים פה חיזיון נהדר. ירדו עלינו 4 מיגים. ומאי שם פתאום הופיעו שני מיראז'ים, אחד מהם עשה עבודה אקרובטית ממש. הוא הצליח לדפוק ב5-10 שניות שני מטוסים, שני מטוסי מיג, שהתלקחו באוויר, נפלו, התרסקו, ובכך הגיע עד עכשיו מספר מטוסי אויב שהופלו כאן ל6, 2 בנ"מ ו4 בקרבות אוויר.